אלכס קורבטוב ובננה בוריאן, שתיהן מברית המועצות לשעבר, הן המיניות שמגיבות למצבן כנשים וכמהגרות במדינת ישראל. הן סיימו את לימודי התואר השני שלהן באומנות במכללת שנקר, ופיתחו יחד שפה אומנותית ביקורתית פמיניסטית בנושאים של מגדר. בתחילת הדרך המקצועית שלהן הן ניסו לפרוץ אל התודעה הציבורית, אבל התקשו להתקבל אל מעגלי האומנות המסורתיים, ולא הוזמנו לקחת חלק בתערוכות. לאור זאת, הן החליטו להפך לאומניות רשת, והעלו את יצירות האומנות הנשכניות שלהן באינטרנט. העבודות משכו מהר מאוד את תשומת הלב הציבורית הכללית ואת זו של הממסד האומנותי, וכיום הן בהחלט מוזמנות לקחת חלק בפרויקטים אומנותיים שונים. למשל, בספטמבר 2018 הן הציגו את העבודות שלהן במסגרת תערוכה גדולה ששמה היה Shop It במוזיאון חיפה לאומנות. באחד הפרויקטים שלהן, הן בחרו להמשיך את הנושא שנדון בפרק הקודם שלנו, אבל הפכו אותו לקונקרטי יותר, על ידי כך שנתנו לו צורה ושיוך לגוף נשי ממש. הן יצרו יחד יצירה שהיא מעין פסל, סמלה לבנה, סמלת חתונה עבור כלה. על בד הסמלה הלבנה והחגיגית הן הטביעו דגם חוזר, מילים בעברית, שלקוחות מאחד הסעיפים בתעודת הזהות הישראלית. הסעיף הוא הלאום, ולידו הן הטביעו שורת כוכביות. הדפסת סעיף הלאום על גבי בד הסמלה מדגישה את העובדה שרבים ורבות מבני ההגירה מברית המועצות לשעבר במעבר המאה ה-20 לא נחשבו יהודים בעיני מדינת ישראל. כשהנפיקו למהגרים ולמהגרות החשודים באי כשרות את תעודת הזהות שלהן, שאותן קיבלו אוטומטית מתוקף חוק השבות, ציינו בסעיף הלאום רק כוכביות במקום את המילה יהודי. קורבטוב ובוריאן מבקשות לחשוף באמצעות היצירה הזאת את הסיפור של אלפים רבים של נשים שהגיעו לישראל והאמינו שהן יהודיות ושמחו להיכלל בעם היהודי, אבל קיבלו סטטוס עמום של כוכביות. נזכור שנשים כאלה שרצו להתחתן נדרשו להציג תעודת זהות שבה הופיעו הכוכביות המבישות שמנעו מהם את אישור החתונה הדרוש. גם כיום עשרות אלפי נשים לא מקבלות אישור מאת הרבנות לקיים את טקס החתונה, ולכן הן לא יכולות להקים בית בישראל מכיוון שהן לא יהודיות לפי ההלכה. כמו שהסבירה האומנית הקודמת שעסקנו בה, יסנה גולדשמיט, אם אישה לא נחשבת יהודייה, הרי שגם הילדים שלה לא נחשבים יהודיים בעיני הממסד הרבני בישראל, שלא יש מונופול על כל ענייני המעמד האישי. בירור יהדות, קביעת זהות דתית, נישואים, גירושים, קבורה. זאת אומרת, שאלת זהותה הדתית של אישה בישראל לגבי שייכותה או אי שייכותה לעם היהודי משמשת כלי ומכשיר לחץ שמאיים על היכולת שלה להרגיש שהיא חלק מהעם. ברמה הפרקטית, הטכנית ביותר, נשים כאלה יכולות להיות מסורבות חיתון. רבנים יסרבו לאשר להן את הזכות הבסיסית, הליברלית, השמורה לכל אישה ואיש, להקים בית ומשפחה ולממש את עצמן באופן שבו הן מעוניינות. כמובן שבעיה זו היא מנת חלקם גם של גברים, אבל מכיוון שהיהדות היא דת מטריליניארית, כלומר, הזהות הדתית של הילדים נקבעת לפי האם, הרי שגבר שמעוניין שילדיו יהיו יהודים, יכול בפשטות להתחתן עם יהודייה. נשים שנחשדות כלא יהודיות עומדות בפני שוקת שבורה ללא כל אמצעי ופתרון. אבל קורבטוב ובוריאן לא עצרו רק ביצירת עבודות מטאפוריות על מצבן של נשים שירצו אולי בעתיד להעמיד צאצאים כשרים, או בתיאור של העלבון הרגשי שעולה ממצב זה באמצעות יצירה של פסלי שמלות. הן יוצרות גם עבודות שמדגישות את ההשפעה המיידית שלהן ושל בעיה זו על הגוף הקונקרטי של נשים נוספות שהן דוברות רוסית שחיות כאן בישראל. בעבודות רבות שלהן, קורבטוב ובוריאן מביאות את הגוף הפרטי שלהן אל קדמת הבמה ומציגות אותו בפני הצופים במצבי חיים שונים שמוכרים להם באופן אישי. באחת היצירות האלה מצולמת קורבטוב על ידי בוריאן. את היצירה משנת 2016 הן יצרו כדי להסביר את הקשיים שהן עצמן חשות כנשים דוברות רוסית שמסתובבות במרחב הציבורי בישראל. היצירה שאנו רואים כעת מציגה את קורבטוב, השרועה עירומה על המדרכה, כשעל גופה מאות כרטיסים צבעוניים. הכרטיסים הם פרסומת לצריכת נשים בזנות.
אלו הם כרטיסים אמיתיים שסוחרי נשים מפזרים ברחובות ומשדלים באמצעותם גברים לצרוך את גופן של נשים. קורבטוב ובוריאן אספו אותם ממדרכות העיר תל אביב במשך חודשים רבים, כדי שיוכלו להשתמש בהם ביצירות האומנות שלהם. היצירה מוחה נגד הסטריאוטיפ הרווח בחברה הישראלית, שקושר נשים דוברות רוסית עם עיסוק בזנות. רבים ורבות מהאזרחים הוותיקים בישראל נוטים לראות בכל אישה דוברת רוסית, במיוחד אם היא בלונדינית, גבוהה, רזה, אישה שקשורה לעולם הזנות. כלומר, קורבטוב הציגה את הגוף שלה, את גופה הקונקרטי, ועשתה בו שימוש אומנותי כדי להסביר שהאישי הוא פוליטי, ושהחוויות שהיא חובה במציאות הישראלית היומיומית הן שיקוף של עמדות חברתיות רחבות, ולא אירוע מקרי או פרטי שקורה רק לה. נציין שבניגוד לתופעה האמיתית והכואבת מאוד של סחר עולמי בנשים למטרות זנות, הרי שנשים יהודיות שהגיעו לישראל מברית המועצות במסגרת העלייה, כלל לא היו קשורות לסחר פלילי נורא זה. הפריחה של תופעת הברחת נשים לא יהודיות מכל רחבי ברית המועצות לשעבר לצורך שיעבוד מיני בתוך גבולות מדינת ישראל, התרחשה בדיוק בשנים שבהם הייתה גם העלייה הגדולה של יהודי ברית המועצות במשך שנות ה-90 של המאה ה-20, באמצעות הברחות דרך חצי האי סיני של נשים שפוטו בדרכי עורמה לנסוע, להתפרנס בארצות רחוקות או נחטפו לתעשיית המין העולמית. אבל רבים מהתושבים הוותיקים בישראל בכל זאת הצמידו לעולות היהודיות את הייחוס של עיסוק בזנות והתייחסו אליהן באופן פוגעני ומזלזל. מהגרות רבות מברית המועצות לשעבר מציינות שגברים ישראלים הרבו להציע להם תשלום עבור שירותי מין, גם אם הן סתם עמדו בתור בסניף הדואר או ביצעו פעולות יומיומיות אחרות במרחב הציבורי. מחקרים כמו אלה של הסוציולוגיות אימי גולדן ויוליה לרנר ושל חוקרת התקשורת לנה רוסובסקי מוכיחים שנשים דוברות רוסית במרחב הישראלי חוות את המבט המחפיץ של הוותיקים, והן מרבות לספוג כינויים משפילים כמו רוסיה זונה. הסוציולוגיות תמר רפפורט ועדנה לומסקי פדר מתארות בספר שלהם נראות בהגירה את היחס הסטריאוטיפי השלילי כלפי נשים אלה. לדעתן, המטרה של המבט המחפיץ ושל המילים המעליבות הייתה להפחית מערכן הדתי ולמעשה להפחית מהערך המוסרי של הנשים האלה, וזאת באמצעות זילות והדרה של הגוף שלהן. כאשר הגוף מסומן כלא יהודי, הרי שהוא פרוץ, ואז יש את הלגיטימציה להטרדה, לחדירה פיזית, מילולית של הגבולות שלו. חוקרת התקשורת דפנה למיש טענה שהצמדת התווית רוסיה זונה לנשים מהגרות בהקשר של הקולקטיב היהודי-ישראלי, למעשה מבקשת לסמן את הגבולות שלו עצמו. איך? באמצעות סימון הגוף של המהגרות כאחרות ממנו. כלומר, הגוף שלהן שימש עבור הוותיקים בישראל אתר פעיל שעליו אפשר לסמן את הגבולות הלאומיים דתיים במדינה, מתוך רצון ומוטיבציה להגדיר את הגבולות והאופי של הקולקטיב של הוותיקים, שהינו יהודי למהדרין. הדרך שלהם לעשות את זה הייתה באמצעות סימון של מי שהן לא כמונו.